אחד ומיוחד, כתבה ריקי זקן. אתה מיוחד כמו השמש. יש רק שמש אחת, ואין עוד אחד כמוך. אתה מיוחד כמו הירח. יש רק ירח אחד, ואין עוד אחד כמוך. אתה מיוחד, אתה אחד, אתה שמח ונחמד. ואני אותך אוהבת, כמו הכוכבים שבשמיים, כמו החול על שפת המים. אתה מיוחד, אין כמוך, אף לא אחד. אתה מיוחד, אתה אחד, אתה שמח ונחמד.